סוף השבוע. תודה רבה לך, עומרי, על העדכון משם. אנחנו ממשיכים בסערה בעקבות השתתפות העוזרת של יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, רם בן ברק, בקורס במסגד אל-אקצה. נזכיר, לפני כשלושה שבועות, בן ברק השעה את היועצת, לאחר שפורסם כי הצטלמה עם אנשי דת שנחשדו כתומכי טרור. בסופו של דבר הוא החזיר אותה לעבודה, מאחר שהטענה הייתה שהשתתפה בקורס היסטורי. צבי חזקלי, אתה מספר לנו הערב מה זה הקורס ההיסטורי הזה ומה באמת היה שם. מה ההיסטוריה? מה אומרים שם בהיסטוריה? קודם כל נזכיר שבעצם בתגובה לפרסום של הקול היהודי אמרה נירין אבו הזז, שרוב הקורס, 70% ממנו לפי תגובתה, הוא עבר על ידי דוקטור אבו שמסיה. מי תכף תשמעי איך הוא מתאר אותנו היהודים. בסופו של דבר עברנו על הקורס הזה, וגם על דברי הפתיחה, מיד תראי חלק מהם. שם אנחנו, היהודים מתוארים ככאלו שהמציאו את בית המקדש, ואנחנו בעצם ישות שקרית בתוך ירושלים. אף אחד לא אמר שום דבר אחר. כל השכים שאת מיד תראי, וזה התמונות שהיא, שאנחנו מראים מתוך הקורס, הנה יושבת פה עם כל המרצים, רג'ה פקירת, שלעבר נחשד בטרור, הנה אקרים הסברי במרכז, שהוא השייך שהסית לפיגועי התאבדות, ויש פה את הדוקטור אבו שמסיה, שמיד תשמעו מה הוא חושב. כל הקורסים הללו והשיעורים הללו, היא נכחה בהם, בשונה ממה שנאמר אז אחר כך בתגובה. אבל בואי תשמעי, איך מתארים את יהוד ירושלים, מה שנקרא שם, את הקיום של היהודים בירושלים על ידי דוקטור אבו שמסיה בקורס עצמו? הנה. يشعر أن الاستيطان توغل وتغلغل فيها تغلغل السرطان في جسم المريض. מה התגובה של חבר הכנסת רם בן ברק? הנה התגובה, אגב, רק רציתי לומר פה בסופו של דבר, זה טרמינולוגיה אחים מוסלמים, אחד לאחד, ממש כמו בעולם הערבי, כמו בטורקיה, כמו במצרים. הנה התגובה של חבר הכנסת בן ברק. חבר הכנסת בן ברק ערך בירור מקיף עם עורך דין ליניר אבו עזז, והשתתפותה בקורס הופסקה בהנחייתו. הדברים שנאמרו בקורס אינם מייצגים את דעתה של עורכת הדין אבו עזז. חבר הכנסת בן ברק ימשיך להעניק זכות שווה למוסלמים ולנוצרים בלשכתו, ובכלל, תוך כדי שמירה מוחלטת על ביטחון המדינה ומוסדותיה, והנה החלק של דעתי לא תואם את הקורס. ירושלים הייתה בירת ישראל כיום, בירת ישראל ותישאר לתמיד בירת ישראל, הפוך לגמרי מהקורס. תודה רבה.